אנחנו לומדים היום בסעיף ה', סימן רמז, רש ממזיין, סעיף ה'. אם הגוי הולך מעצמו למקום אחר, וישראל נותן לו איגרת, מותר בכל גוונה. פה יש שאלה של מרבה בשיעורים. האם מותר להרבות בשיעורים עם גוי או אסור? לו יצויר שהיה מדובר בישראל, בישראל אסור להרבות בשיעורים. הדוגמה הבולטת שקיימת לנו, מותר לבשל בשבת לצורך חולה שיש בו סכנה. אם נשאר מהאוכל ורוצים לתת לבריא, אסור. למה? גזרה שמי הרבה בשבילו. אני לומד מכאן שהגזרה של להרבות בשיעורים אפילו על גוי שבישל לחולה שאין בו סכנה. האם השיריים מותרים? אסור. שמי הרבה בשבילו. שם זה להרבות בשיעורים כשהכל נעשה רק בשביל ישראל. לו יצויר שגוי נוסע בידיים ריקות, אין לו מה לקחת איתו, והוא טס בליל שבת, יוצא מאקוודור לבואנוס איירס, יוצא מניו יורק ללונדון, נוסע גויים, הוא נותן בידו דבר מה, ואין לו שום דבר אחר אלא האיגרת הזאת. יש מקום להקל? זה לא נקרא מרבה בשיעורים. הוא אומר לו, אתה בן כובחו נוסע ללונדון, לגולדס גרין, שם יש לי קרובים, בבקשה הנה לך, תעביר להם. זה הוצאה מרשות לרשות יש כאן. רשות הרבים, רשות היחיד. הוא יוצא משדה התעופה, נוסע לעצמו, אבל הוא מרבה בשיעור, הוא נותן את המעטפה לקרובי המשפחה. הוא נושא אותה איתו בשבת, והנסיעה איתו בשבת נעשית בשביל ישראל. זו מציאות כמעט ולא קיימת. אין לך אדם שנוסע בלי לפחות איזה תיק צד ביד. תיק ג'יימס בונד, משהו קטן ביד. נכון, לגוי אין טלית ותפילין, אבל משהו לצרכיו הפרטיים אין לו. כל אדם שנוסע, או מזוודה, או תיק, אבל משהו יש לו. נכנסת המעטפה הזו בתוך המזוודה. איזה מרבה בשיעורים שייך אצל גוי? לכן לא שייך להרבות בשיעורים אצל גוי בדוגמה הזו. הגוי בין כה וכה הולך, לו יצויר, נאמר כאן בארץ ישראל, הגוי גר ביפו, הוא לא בא אליי בשבת, אני הולך אליו בערב שבת, אני יודע שהוא נוסע לחיפה ביום שבת לבקר את קרובי המשפחה שלו, השכנים באותו בניין של קרובי המשפחה שלו הם קרובי משפחה שלי, אני נותן בידו חפץ, איזה דבר שהוא לא מוקצה, פירות, אוכל, כל מיני דברים שהם בוודאי לא מוקצה. מה יכול להיות שהוא מעביר מרשות לרשות, יוצא מחוץ לתחום, הכל לעצמו הוא עושה. אפילו לא אגב, הוא נוסע לעצמו. זה שהוא לוקח את החפץ או את הירקות והאוכל, זה דבר שהוא כאילו עושה לי טובה. אין מניעה, הוא יודע שהוא ייסע בשבת, אבל מתי אני מסרתי לו את זה? ביום שישי. גם את המעטפה, גם את החפצים, גם את דברי המאכל, הכל נעשה ביום שישי. אף אחד לא רואה ולא יודע שהוא עושה עבורי איזו שליחות. זה שהגוי הביא לקרובי המשפחה ביום שבת את המעטפה, את האוכל, את החפצים, שהם לא מוקצה, אין שום עניין של חשד יגידו עליו שהוא אמר לגוי להביא לו, אין שייכות כאן. כיוון שזה בא בצורה כזו, שזה בחינם,
כמו שלמדנו בשיעור הקודם, בסעיף ד', מרן כותב שאם זה בחינם, מותר. גם כאן, כיוון שזה בחינם, מותר. יש פוסקים אחרונים שלא ביארו כך את דברי מרן. אני כך הסברתי את דברי מרן, יש פוסקים אחרונים, בעיקר אשכנזים, שביארו את דברי מרן לא כך. מה שמרן כותב, אם הגוי הולך מעצמו למקום אחר, וישראל נותן לו איגרת בערב שבת, והוא יכול להספיק להגיע בערב שבת לאותו מקום. הוא אחר כך נסע בשבת, זה בעיה שלו. אבל המקום שאליו הוא צריך להגיע הוא מקום קרוב. הוא יכול להגיע בקלות בערב שבת. והגוי לעצמו הולך בשבת, פה אני יכול להקל. אבל אם הוא לא יכול להגיע מערב שבת, למשל, המקום הוא מקום מרוחק, שהוא צריך לנסוע 3-4 ימים קודם. למשל, מארצות לארצות, והוא נוסע ברכב שלו. נוסע מאיטליה לצרפת, מצרפת לבריטניה, זה לוקח מספר ימים, הוא יודע שזה המסלול שלו, בכל יום הוא מתעכב באיזה מקום שהוא מגיע. הגוי הזה, סוף הנסיעה שלו, הוא אמור לבצע את השליחות עבור היהודי. כל המסלול שלו עבור עצמו. אגב, כל המסלול הארוך, הוא נותן את החפץ, המאכל, האיגרת ביום שבת. יוצא שהוא יצא ביום שלישי, אבל הוא מגיע ביום שבת. האם יהיה מותר? כיוון שהוא יודע שיגיע ביום שבת, לדעת כמה מהאחרונים, אין מקום להקל בזה, כיוון שהוא מגיע בשבת. זאת אומרת שההלכה הזו היא לא פשוטה. מי שסומך על דברי מרן, זו משענת חזקה, משענת מצוינת. מי שסומך על דברי מרן, אפילו בערב שבת מותר. אבל מי שרוצה להחמיר, יכול להחמיר, תבוא עליו ברכה. המציאות הזו שהגוי לוקח איתו רק את האיגרת, את החפץ של היהודי, זה דבר לא מצוי. ולכן, לו יצויה שהגיע הדבר הלא מצוי הזה, והגוי לוקח רק את החפץ או האיגרת של היהודי. הוא הולך בידיים ריקות ועושה את השליחות רק עבור היהודי, פה יש לאסור. אפילו שזה בחינם. למה הדבר דומה? למדנו את זה בעבר הרבה. אני יש לי 100,000 שקל משוחרר. מיניתי ברוקר שיטפל לי, יקנה וימכור מניות בבורסה. הברוקר הזה יושב בניו יורק, יושב בלונדון, יושב בפריז, לא משנה באיזה מדינה. הברוקר הזה גוי. הוא קונה מוכר, לפי הרווחים שהברוקר הזה נושא, הוא מרוויח לעצמו. הוא עושה על דעת עצמו. ההזדמנויות נמצאות כל השבוע, במשך 6 ימים. הגוי הזה רוצה בשבת לבצע מלאכה, זה עבור עצמו, הוא עושה ומותר. לא אמרתי לו. אבל יש הנפקה של איזה איגרת חוב, של איזו מניה. ההנפקה מתבצעת בשבת. הברוקר מתקשר אליי, מודיע לי, אני יכול לקנות? אסור לי להגיד לו כן, כי בהוראה שלי הוא קונה בשבת. זה כמו יריד שמתבצע רק בשבת, שזה אסור. כך גם כאן. הגוי אומר לו, אני אגיע לשם רק בשבת. ואני יכול לבצע את השליחות רק בשבת. איך יהיה מותר? לכן, בידיים ריקות, שהגוי לא עושה לעצמו כלום, אלא רק לוקח את האיגרת, ונותן אותה ליהודי במקום אחר, או לגוי במקום אחר, העיקר שהוא מבצע השליחות מטעם היהודי, וזה נעשה בשבת, כאן צריך לאסור. גוי שעושה מלאכה רק בשביל הישראל צריך לאסור. אבל המציאות הזו אמרנו היא לא מציאותית, לא קיימת. בדרך כלל הגוי לוקח איתו דברים נוספים. אגב הדברים שלו, הוא לוקח גם את האיגרת או החפץ של היהודי, כיוון שהוא תורח בעצמו. ואין דין מרבה בשיעורים אצל הגוי, מותר לך תחילה. המרבה בשיעורים שהבאנו קודם, שאסור בגוי, גוי שבישל עבור חולה שאין בו סכנה. למדנו שאסור לאכול מזה בשבת, זה לא אסור עולמית. זה אסור רק באותו יום.
כדי שלא יאמר לגוי לעשות הרבה. כבר אתה מבשל, תעשה 10 מנות במקום 2 מנות. זה יהיה אסור. אבל כאשר הגוי רוצה לעשות עבור החולה שאין בו סכנה, ואני רוצה לאכול מזה במוצאי שבת, זה יהיה מותר. ההנאה לא נאסרת עולמית. כאן מתי אני מסרתי את השליחות לידי הגוי? מסרתי לו בערב שבת, לא בשבת עצמה. בשבת עצמה אין מקום להקל שום דבר. זאת אומרת, אדם גר ביפו, מעבר לכביש גר גוי. הגוי חבר טוב של היהודי. אומר לו, תראה, אני נוסע לחיפה. אתה רוצה שאני אקח לך משהו? הגוי בעצמו מוציא את האיגרת, את הסל עם הפירות, מהבית של היהודי, ביום שבת. כדי להוליך לקרובי המשפחה בחיפה, אסור בהחלט. עצם היציאה מבית היהודי מתפרשת שהוא הולך בשליחות היהודי. איך הוא יכול לעשות דבר כזה? אפילו שזה בדרך אגב, הוא בן כובחו נוסע. הוא לוקח איתו בן כובחו דברים משלו. הוא לא נוסע סתם. אילו הוא היה נותן לו את זה, מוציא את זה מביתו מערב שבת, על זה אומר מרן, מותר בכל גוונה. אבל להוציא בשבת עצמה, אין שום מקום להקל, כי כאן זה כבר נראה וניכר שזה בשליחותו של הישראל, ועל זה אין מקום להקל. אני ממשיך כעת סעיף וו. מי שיש לו שכיר גוי לשנה או יותר, אסור לשלחו ערב שבת באגרות. הגהה, ומי הוא? אם לא שכרו רק לשליחות איגרת, יש מתירין. וכמו שנתבהר לעיל, סימן רש מם דלת סעיף ה. אני אקרא את דברי מרן בסימן רש מם דלת סעיף ה. כי שם מרן נותן קצת הבנה לדברים שנאמרים פה. אומר מרן כך, אם שכר גוי לשנה או לשנתיים, שיכתוב לו או שיארוג לו, הרי זה כותב ואורג בשבת כאילו קצץ אמו שיכתוב לו ספר או שיארוג לו בגד, שהוא עושה בכל עת שירצה, והוא שלא יחשוב אמו שכר יום יום, ולא יעשה המלאכה בבית ישראל. ויש מי שאוסר בסוחר גוי לזמן, הלכה סתם ויש, הלכה כסתם. הגה, ודווקא ששכרו למלאכה מיוחדת, כגון בגד להרוג או ספר לכתוב, אבל כששכרו לכל המלאכות שיצטרך תוך זמן השכירות, לכולי עלמא אסור, וכמו שיתבאר סוף סימן רש מם זין, זה הסעיף שקראנו כרגע. זאת אומרת, כעת נבוא לחלק. הגוי הוא שכיר של היהודי, כל בויניק. הוא מתקן מנורות, הוא מתקן כיסאות, הוא מסדר מיטות, הוא מנקה את הבית, הוא מחבס, הוא כל בויניק, עושה את כל המלאכות הנדרשות ממנו. הגוי הזה נשלח אפילו בערב שבת. כדי לבצע את השליחות, יצטרכו מינימום 24 שעות. הוא לא יוכל להגיע למחוס חפצו בפחות מ-24 שעות. נותן בידו איגרת או חפץ, אפילו שהגוי לא מוזר על תחום שבת, אפילו שהגוי לא נצטווה להביא בשבת, אבל הוא יודע שהוא ילך מטעמו בשבת. אסור. מה טעם האיסור? הוא יהיה פנוי ביום ראשון לבצע עבורו מלאכות אחרות. אז בשבת שהגוי סיים את המלאכה של האיגרת, הוא התפנה ביום ראשון. נמצא שהישראל נהנה ממלאכת שבת של הגוי, וזה אסור. כיוון שהוא כל בויניק, עושה כל מיני מלאכות, כשהוא טרוד במלאכה מסוימת, בעל הבית שלו לא יגיד לו תעשה גם וגם וגם, אי אפשר. זה עוד זה. כשהוא סיים את המלאכה בשבת, חזר למחרת יום ראשון, הוא פנוי לעשות מלאכות אחרות, וזה אסור. יוצא, לא רק בערב שבת זה יהיה אסור, גם ביום שלישי ושני וראשון, כיוון שעד שהוא מגיע יהיה שבת,
והוא מבצע את מלאכתו בשבת. וכשהוא יחזור, יהיה פנוי למלאכות אחרות, נמצא שהישראל נהנה ממלאכת הגוי שנעשית בשבת, וזה אסור. עד כאן ההבנה של דברי מרן. עכשיו דברי הרמ"א. מדובר על מלאכה קבועה. יש לו הרבה הרבה דואר. מפעל גדול, חברים הרבה, יש לו הרבה דואר לשלוח. במקום לשלוח עם בולים, מדי פעם בפעם זה כן מגיע, לא מגיע, אין אחריות, אז הוא שכר לו אדם מסוים, אדם אחראי, והאדם האחראי הזה לוקח את האיגרות שלו, הוא נזכר רק לשליחות של האיגרות, לא יותר. נתן לו שכר חודשי, נתן לו שכר שנתי, לא משנה כמה. נתן לו שכר חודשי, קח ממני 200 שקל, כל פעם שאני אצטרך, הנה לך מכתב, אתה מעביר אותו למקום שאני צריך. בא אליו ביום שישי, נתן בידו את המכתב, נכון שיכול להיות שגם ביום ראשון יהיה לו עוד מכתב, אבל אם היה הגוי הזה מאחר, מביא את המכתב במקום בשבת, ביום ראשון. היה לו איזה טענה ליהודי? בוודאי שלא. נמצא שהוא לא נהנה ממלאכת שבת. כיוון שאין כאן הנאה ממלאכת שבת, הוא נזכר לעבודה מסוימת, שליחות של איגרות, את השליחות הזו הגוי קיבל ביום שישי, הוא יכול היה לבצע את זה ביום שישי בו ביום, יכול היה לדחות את זה ליום ראשון, הוא עשה את זה בשבת, לישראל אין שום טובת הנאה, וזה נקרא הגוי הדעתא דנפשי כעביד, ומותר. למה הדבר דומה? למה שמרן כתב למעלה, שאם הוא נזכר רק לארוג לו בגד. יש את הגלימה של הראשון לציון, צריך לארוג אותה עם כל האריגה של האבנים טובות ומרגליות, רקמת בהת ושש ודר וסוחרת, כל מיני דברים יפים שיש שם על הגלימה, והגוי עושה את המלאכה בשבת. אני לא אמרתי לו לעשות בשבת. נתתי לו קבלנות, אתה מבצע את המלאכה להכין את הבגד, אם הוא יאחר יום או יקדים יום, השכר יישאר אותו שכר. הגוי יזדרז ועשה בשבת, נשאר שכרו עד עתה דנפשי, ולכן מותר. למדנו את זה בעבר בהרבה דוגמאות. אני נוסע לסין להזמין סחורה. מזמין שם חלוקי בית, מזמין סמלות, מזמין מכנסיים, חולצות, כל מיני דברים הזמנתי. אני נותן לו את הסכום שקבענו, קבענו כל חולצה תעלה לי 2 שקלים. זה מה שקבענו בינינו. הוא מבצע עבורי הזמנה של 10,000 חולצות, 100,000 מכנסיים, עשינו מראש את הסיכום ומה יעלה לי כל דבר. הגוי רוצה מהר להתפטר מההתחייבות שלו, מהחוזה, זה קובל אותו בהתקשרות לאחרים, מעסיק פועלים גויים במפעל שלו בשבת עבור הישראל, אבל שכרו קצוב. כיוון ששכרו קצוב, הדעתא דנפשי כעביד. הישראל מרוויח מזה. הסחורה הגיעה מוקדם, הוא יכול היה למכור מהר ולהרוויח ולעשות שוב הזמנה חדשה. כיוון שיש לנו את הכלל, כל מקום שהגוי הדעתא דנפשי כעביד, וזה לא בהוראה מפורשת של היהודי, תעשה מלאכה בשבת, אלא הגוי מעצמו רוצה לעבוד בשבת, במצב הזה מותר. הוא הדין גם בשליחות איגרת. מכאן אני מבין שכל חברות המשלוח שיש היום, זה ה-UPS ועוד דומים להם, שהם חברות בינלאומיות, והיום יש הרבה חברות כאלה, בינלאומיות, מובילים כל מיני דברים. אני ביום חמישי מוציא חבילת ספרים לארצות הברית. החברה שמובילה את זה פה בארץ, לוקחת את זה לשדה התעופה, שדה התעופה מובילים את זה למקום בחוץ לארץ, שם מי שפורק את זה ומוביל את לכתובת זה גויים, מי שמקבל את זה זה גויים. אני משלם פה, אני לא מכיר את הגויים שם. למה יש להם אינטרס להעביר את זה מהר, לעבוד גם בשבת, כדי שלא יצטבר להם במחסן הרבה דברים?
שהמחסן שלהם יהיה ריק, שיהיה פנוי לסחורה הבאה שתבוא. וההסכם הבינלאומי הוא שזה יביא את הסחורה מהר ככל האפשר, שזה יגיע למחוז חפצו כמה שיותר מהר, מיידי. הוא יודע שזה יהיה בשבת, אבל הגוי הדדה דנפשי כעביד. זה לא משנה אם זה דואר ממשלתי, או שזו חברה ממשלתית, או חברה פרטית, אבל שגויים עובדים. כיוון שהגוי הדדה דנפשי כעביד, מותר. אמרתי בכוונה תחילה שכולם שם גויים. אבל לו יצויר שיש חשש של יהודים, למיטב ידיעתנו היום, ברוב חברות התובלה הבינלאומיות, זה עבודה מאוד ירודה בערכה, אין שם אינטליגנציה גבוהה, בדרך כלל זה אנשים פשוטים ולא מצוי שיהיו שם יהודים. היהודים מתעסקים במלאכות הרבה יותר מכובדות, יותר עם שכל והיגיון, זה לא ייקחו לעצמם עבודות כאלה. פה בארץ הדואר כולו, השליחויות כולם מנוהלים על ידי יהודים, בארץ שלנו. אבל בארצות חוץ, ששם רובם גויים, לא חוששים למיעוט שאינו מצוי. כיוון שלא חוששים למיעוט שאינו מצוי, אני לא עכשיו אתחיל לברר, תגיד, בחברה שלכם עובדים יהודים, האם מישהו מהם יחלל שבת בגללי? אם יש חשש כזה, כגון שבמקרה עליתי על שיחה של יהודי שמדבר, ואני יודע שהוא עובד באותה החברה, והוא עובד שם בשבת, מחלל שבת, יהיה אסור לי לשלוח. אלא אם כן אני בטוח שהמשלוח שלי לא יגיע בשבת, ואין חשש שהיהודי יחלל שבת. אפילו יהודי אחד, אם זה ידיעה. או לו יצויר, לפני 60-70 שנה, בארצות הברית, מצבם של רוב היהודים היה ירוד מאוד מאוד. חלק לא מבוטל מהיהודים היו מהגרים אחרי השואה. אחרי השואה מצבם היה מאוד מאוד נמוך. חלק לא מבוטל מהם היו נאלצים לחלל שבת בעוונותינו הרבים. זאת אומרת שהיה מצוי גם בדואר יהודים. אז זה היה נקרא מיעוט המצוי. במיעוט המצוי צריך לחשוש, אבל במיעוט שאינו מצוי אין צורך לחשוש. בימינו, ברוב ארצות העולם, היהודים לא מתעסקים במלאכות שכאלה, ולכן גם אם הוא רוצה לשלוח למדינות שהיהודים שם נמצאים, כמו באיטליה, כמו בארגנטינה, יש יהודים, ואני לא צריך לחשוש, אולי זה יהודי שיטפל במשלוח, כי זה מיעוט שאינו מצוי. אבל מקום שאתה יודע מראש, בוודאי, שיהודי עובד באותה חברת משלוח, בין אם זה הדואר הממשלתי או חברה ממשלתית, ובין אם זה חברה פרטית, בכל מצב יש ידיעה על יהודי, אסור לשלוח, אלא אם כן הוא יודע שיטפלו בסחורה שלו, במשלוח שלו, דווקא ביום חול, ולא יחללו שבת. יוצא מדברנו, אני גר בחוץ לארץ. אני גר במקום שכולם גויים. אני משלשל מכתב ביום שישי, בדרכי לבית הכנסת להתפלל מנחה וערבית של שבת, של ליל שבת. ברור לי, מחר בבוקר עובד הדואר עם המכונית, יפתח את תיבת הדואר, יוציא וישלח. הוא יעבוד על זה בשבת, הוא לא עובד אצלי. הוא לוקח את כל המכתבים שנמצאים שם. גם אם זאת תהיה שכונה של יהודים, הוא לא בא בגללי. הוא בא בגלל ההוראות של הדואר המקומי, של חברת המשלוחים המקומית, והיא נותנת לו את ההוראה, תעבור באותו מקום, תיקח משם את מה שיש בטבע, כדי להוביל אותה הלאה, להמשך הטיפול. כיוון שהוא לא בא מטעמי, אלא עושה לכולם, מותר. פעם נפגשתי עם אותו שמרוקן את תיבת הדואר, וראיתי אותו שהוא יהודי, אסור. גם אם יהיה כל השכונה גויים, אבל הוא יהודי והוא מטפל במכתב שלי, זה נקרא אסור להרבות בשיעורים. זה נקרא שכל תוספת זה להרבות בשיעורים. ויהודי, יש לי אזהרה עליו שלא להרבות בשיעורים אצלו. אבל אצל גוי אין לי את האזהרה שלא ירבה בשיעורים. ולכן כלפי הגוי
מותר יהיה לתת את המכתב, את המשלוח בתיבת הדואר, להניח את החפצים במקום המיועד, יש נאמר איזה משרד, איזה מחסן, שמים שם, הם באים ולוקחים, מטפלים בזה למקום שצריך להגיע, כל דבר במקומו, זה מותר כיוון שכולם שם גויים. זאת אומרת, שמתי ביום שישי וברור לי שזה יטופל בשבת. שמתי ביום חמישי. היהודי יבוא, אם זה יהודי, הוא יבוא ביום שישי בבוקר. ולא ברור שהוא יחלל שבת בשבילי, זה מותר. זה כבר הופך להיות כספק ספקה. ספק ראשון, שמה, לא הוא יבוא. יבוא שליח גוי. ספק שני, גם אם תמצא לומר שהיהודי יבוא, הוא כבר יוביל את זה למחסן, למקום המרוכז של המיון שלהם, כבר ביום שישי. הוא מיד נוסע, שם את זה, פורק את המטען שלו, כבר ביום שישי. מה שהם יטפלו שם במחסן, שם אין יהודים, שם כולם גויים. למיעוט שאינו מצוי, אני לא חושש. ולכן מותר לשלוח כל מיני משלוחים ביום שישי. בין אם הם מוקצה ובין אם אינם מוקצה. זה יגיע ליעד ביום ראשון, ביום שני, לא אכפת לי מתי זה יגיע, אבל מטפלים בזה בשבת, בכל זאת מותר, כי הטיפול בשבת נעשה על דעת עצמם, אף על פי שברור לי שהם עושים בשבת. הם לא עושים את זה בשליחותי. הם לא באים מטעמי לעשות את הטיפול דווקא בשבת. לכן, כל מה שהם עושים על דעת עצמם, מותר לך תחילה שהגוי יבוא ויאסוף את החפצים או את דברי הדואר מהמקום המיועד לריכוז המשלוחים. הגוי לוקח ושולח למקום שהוא רוצה. ברוך השם, בארץ ישראל, הדואר שלנו לא עובד בשבת, הלוואי שיעבדו ביום חול. אתם יודעים שהורידו להם את היוד מהצבי, כך שהם ברוך השם עובדים טוב מאוד, אשריהם ואשרי חלקם, אז לא נחשוד בקשרים, הם לא עובדים בשבת, לכן לנו היום מותר לשלוח בדואר כל מה שרוצים. אבל יש דואר אקספרס, יש דואר 24 שעות. דואר 24 שעות תמיד נגיע אחרי 72 שעות לפחות. זה ברוך השם זריזים. לעומת הדואר הרגיל שמגיע אחרי חודשיים. אבל הדואר של האקספרס, ואני יודע בבירור שבשבת הם לא עובדים, מותר לי לך תחילה להניח את המעטפה דואר אקספרס במקום, ואני יודע שהיא תטופל רק ביום חול פה בארץ ישראל, אין לי ממה לחשוש. בחוץ לארץ, אמרתי שכולם גויים, הוא נותן את המעטפה אקספרס, והוא נותן את זה ביום שישי בצהריים. זה כתוב עליו אקספרס 48 שעות. ברור לנו שיטפלו בזה בשבת. ו-48 שעות זה לא ודאי, זה קרוב לוודאי שלפני כן. הם שמחים להתפטר מזה מהר ככל האפשר. הם לא יוצאים בשליחותי. הם עושים את מלאכתם. כמוני יש עוד הרבה הרבה ששולחים אקספרס, שולחים דואר 24 שעות, שם בחוץ לארץ. לכן, בחוץ לארץ מותר לך תחילה. פה בארץ ישראל, כיוון שאני יודע שלא עובדים בשבת, מותר. לו יצויר שיש חברת משלוח, שאני חושש שאולי הם עובדים גם בשבת, והם מעסיקים יהודים, אין מקום להקל, לא ביום שישי, לא ביום חמישי, אלא אם כן הוא בטוח, שהוא מוציא את זה מתחת ידו וזה יגיע למחוז חפצו ללא חילול שבת, או לפני שבת או אחרי שבת, אבל לא יהיה חילול שבת. זה פה בארץ ישראל, כיוון שבארץ ישראל כל העובדים יהודים, ואפילו אם זה לא כל העובדים, יש כמה שהם לא יהודים, אבל הרוב זה נקרא מיעוט המצוי, אפילו אם זה מיעוט, זה מיעוט המצוי. אין מקום להקל וצריך להקפיד תמיד לדאוג לכך שזה יגיע אל היעד לפחות עד ערב שבת, שלא יהיה בו חילול שבת כלל ועיקר. טוב, עכשיו שאלות, לפני שנתחיל את הסימן הבא.
אדון ראובן, שאלת מהי מוקצה. אם יש משלוח של מוקצה שמגיע לביתו של היהודי והיהודי עלול להיכשל, אסור. יכול, אבל זה בתנאי שהוא כבר הגיע לביתו. אבל אם זה עדיין בחוץ והוא אומר תעשה טובה תכניס, זה אסור. לכן דיברתי שזה לא מוקצה. הנפקא מינה הגדול, לצערנו הרב, יש בר מצווה, יש ברית מילה, נעשים בשבת, ובאים אלינו אורחים, והאורחים האלה לא שומרי תורה ומצוות. אז אחד מביא צ'ק, ואחד מביא טרנזיסטור, רדיו, לא יודע מה מביא. כל אחד מביא מה שבא לו להביא מתנה, והילד הזה לא יודע מה יש בפנים האריזה. במצבים כאלה שיש ספק, שלא יטלטל, שלא ינענע, ישאיר את זה במקום שהביאו, ישאירו את זה שם. היה לנו מקרים כאלה, קצת עצוב, אבל תראו כמה ישראל כשרים, אשרי הם ישראל. עולה לתורה, אמר מתנדב, בא אל הגבאי, איפה אני יכול לשלם? אומר לו הגבאי, עכשיו? אומר לו, כן. אומר לו, תעשה טובה, בוא איתי למשרד. פותח לו את המשרד, אומר לו, תניח פה את כל הארנק, בבקשה, בוא במוצאי שבת, תקבל את כל הארנק בחזרה. זה מותר. הגוי היהודי הזה היה לא שומר תורה ומצוות, לא מוכן לשמוע. לא, תגיד לי איפה אני יכול. הוא פתח לו כבר את הדלת במשרד. שיעשה מה שהוא רוצה. הוא לא חייב לעשות משהו חריג. כי על דעת עצמו, וזה איסור דרבנן. אבל כמובן, המקרים האלה צריך מאוד להיות עדין. לא לדחות אבן אחר הנופל. הוא תרם, הוא עשה מה שעשה, לעודד אותו, אולי בזכות זה הוא יבוא עוד הפעם, להאיר לו פנים, לדעת איך להתנהג, וזו טקטיקה נדרשת מאוד להיות דעתן, חכם ונבון. לא כל דבר להיות כזה בחורי אף. לקלקל קל מאוד. לתקן צריך להיות חכם ונבון. לצערנו יש שוטה אחד יאבד טובה הרבה. פתח את הפה קצת לא לעניין, הרס את הכל. צריך להיות דעתן, להיות מאופק. והקדוש ברוך הוא יעזרנו שלא נבוא לידי תקלה, חס ושלום. אדם ששלח אליי מסמך. כן. בדואר אלקטרוני. כן. ברור לי שהוא עבד עליו בשבת, יהודי. הגיע אליי, צפיתי אותו, ורשום. האם מותר לי להשתמש במסמך הזה? אני אחזור על השאלה, ולאו דווקא בדואר אלקטרוני. גם בפקס. כל המדיה. אני אשאל את השאלה בצורה הזו. יהודי חילל שבת, שלח לי בפקס או במייל את כל המסמכים הנדרשים. זה יכול להיות עמוד אחד ויכולים להיות 30 עמודים, אין שום הבדל. הוא שם את החבילת מסמכים על הפקס, וזה מעביר ראשון ראשון, או במייל או בפקס, שניהם יכולים להיות באותה צורה, תלוי רק איך הוא שולח, שניהם מתבצעים באותה צורה. האם מותר להשתמש באותו החומר או אסור? מואבי דן בזה בחזון עובדיה. והוא כתב, איפה מתבצע האיסור שהיהודי עשה? בהרמת השפופרת והחיוג. במכשיר, בהדלקת המכשיר ולחיצה על כפתור. כל היתר נעשה מאליו. נכון שזה בהוראת היהודי, אבל זה נעשה כבר מאליו. כיוון שזה נעשה מאליו, מותר להשתמש בזה, מותר לטפל בזה, זה לא משנה איזה מקצוע. אני אתן דוגמה, אינסטלטור. פותח את ההקלטה במוצאי שבת, מקבל שניים, שלוש הודעות, הודעה אחת, כך וכך, מוחק. הודעה שנייה, כך וכך, מוחק. לא נוגע. הודעה שלישית, תעשה טובה מהר, יש לנו בעיה כזו וכזו, סגרנו את המים, אתה חייב לעזור לנו. מוצאי שבת, מותר לו לטפל חיוג חוזר אל מי שהשאיר את ההודעה? כותב מואבי שאפשר.
כי אמנם נכון מוסר ההודעה חילל שבת, אבל במה היה חילול שבת? בחיוג. החיוג נגמר. זה שהוא השאיר את ההודעה אחר כך, זה אחר כך המשכיות. זה לא חילול שבת שאני עשיתי. לכן, להשתמש באותה הודעה, להמשיך לייצר, מותר. אבל כל זה כמובן שלא ייגרם חילול השם. אבל אם ייגרם חילול השם, צריך להימנע. מה פירוש חילול השם? אני הולך לביתו של המחלל שבת, אני האינסטלטור, אני הנגר, אני החשמלאי. הלכתי לביתו של אותו שהשאיר לי את ההודעה, עשיתי לו את התיקונים, את כל מה שנדרש, גמרתי, לא מקבל כסף עדיין. אומר לו חביבי, תראה, אני יהודי שומר תורה ומצוות. אתה צודק, לא השארתי בהודעה, נא לא להשאיר הודעות בשבת. אתה לא אשם. אבל אני מבקש, עשית חילול שבת, הכשלת אותי, הפעם אני עושה לך את העבודה בחינם. תבטיח לי, שבת אחת תשמור. איזה קידוש השם הוא עשה? איזה רווח נקי? זה לא חובה, אבל זו עצה איך לקרב את הלבבות. מה הוא מראה לו? כסף לא מעניין אותי. על עבודה כזו לוקחים 300-500 שקל, לא רוצה כסף. עזרתי לך. גם אני יהודי מצווה בגמילות חסד, אבל השבת יקרה. להבא, בבקשה אל תשאיר הודעה בשבת, אל תחלל שבת בשבילי. והיהודי בתמימותו עונה לו, תראה, אני שומר שבת, יש כאלה הרבה בכנסת, שומר נסורת. אני לא אומר מסורת, אני אומר נסורת, ואל תלעגו עליהם. שומר נסורת, זה מנהיג מפלגה כזו וזה חבר מפלגה כזו, ולצערנו גם בערוצים שלנו משבחים אותם, טוב, נניח להם. היהודי הזה מחלל שבת, היהודי הזה אני יודע שהוא מחלל שבת. בשבילו אם צינור המים נשבר, אז הוא צריך מהר דחוף, אבל במדינת ישראל אין מים, הוא דואג למדינת ישראל. שיסגור את השיבר המרכזי, לא צריך מים בבית. אז הוא מתקשר בשבת, וזה האיסור. לצערנו הרב, תינוק שנשבע, הם חוקים מהמושגים. היה פעם בתל אביב, ליד הבית של הרב גורן, פיצוץ בכביש. ראש העיר היה אז להט, להט החרב המתהפכת, שלמה להט. הוא היה חבר של הרב גורן מהצבא, שלח את העובדים של העירייה לתקן את הפיצוץ. יצא הרב גורן, עשה הפגנה, אמר, על גופתי אתם תעבדו פה, אתם רוצים תסגרו את השיבר, פה לא יעבדו בשבת. אחרי שבת באו ותקנו, ואז להט הזועם, הוא ידע להיות זועם אדום כמו שצריך, הרים לו טלפון, הרב גורן, אני לא מתערב לך בעניינים, למה אתה מתערב לי? וצעקות עד לב השמיים. בסוף הגיעו להבנה שזה באמת לא היה פיקוח נפש, היה אסור לו לעשות את זה. לכן, כשיש אפשרות, הרב גורן יש לו כתפיים רחבות, יכול לצעוק על אלוף כמוהו, אלוף כמוהו, יכול לצעוק עליו כמה שהוא רוצה, אף אחד לא ייפגע מזה, בסוף עושה שלום במרומיו. אבל אנחנו אנשים פשוטים. אני אבוא ואדבר עם ראש עיריית רמת גן, אלוף, ניצב, לא יודע מה שמו, והוא כעת ראש עיר. הוא מלך מלכים, חושב את עצמו. אני אעיר לו הערה, מי אני ומה אני? לעשות הפגנות זה לא חוכמתנו. לכן, אנחנו להם שיעשו מה שהם רוצים. אני לא חלק מהעניין. אפילו שגם אני בסוף נהנה. ליד הבית של מאיר, היה תיקון, ובמשך שעתיים לא היה מים בבית של מאיר, כעבור שעתיים גמרו את התיקון, פתחו להם ויש לו כבר מים בבית. האם מותר לו להשתמש במים האלה בשבת? כן. קודם כל, כי כל הזמן היה מים. מה הם תיקנו? את הנזילה. זה לא נוגע למים שמגיעים אליו הביתה. לכן מותר לו להמשיך להשתמש בזה. במשלוח של יהודים, שזה מוגדר,
ואני יודע בבירור שהיהודי עושה עבורי בשבת מלאכה, זה אסור. אבל כשכל מיני מלאכות נעשות, בין אם זה אוטומטי, או שזה נעשה באופן כללי, ואני לא יודע לזהות מי הוא זה שנעשה עבורו המלאכה, מותר ליהנות מזה במשך השבת. אני רוצה לחדד את השאלה. המסמך שנשלח, מסמך שהיה צריך להפיק אותו ממקום אחר, רק אז לשלוח אותו. זאת אומרת, הוא צריך לעבוד בשביל להפיק את המסמך הזה. בלי זה, בלי עבודתו בשבת, המסמך לא היה מופק. עדיין מותר. עדיין מותר. עכשיו אני רוצה שתדע גם, הכתיבה בדואר אלקטרוני היא קלה הרבה יותר מהכתיבה בפקס. אני מתכוון כשהוא כתב ושלח בפקס. בסדר, אז עדיין זה העכבר מטייל, מוציא מפה, מכניס לפה, עדיין. כל לחיצות הכפתור זה בעיה שלו. בסוף כשזה הגיע אליך, מה הגיע אליך? לחיצת כפתור אחת. מותר יהיה ליהנות. כן. חשמל, שהחשמל נופל במקום, באזור מסוים, תקפים את זה בשבת. אתה ראיתם? אני צריך להסביר קודם מה זה חשמל בשבת, ואז נוכל להבין מותר או אסור. בארץ היום מפריחים הרבה שחברת החשמל רוצה להפיק חשמל שבת. עיניהם צרה בתושבי בני ברק שמפעילים כל מיני גנרטורים פרטיים. זה עין צרה שלהם, נניח להם. הלוואי שיצליחו ויפיקו עבורנו חשמל ללא חילול שבת. זה לא קשה. עם רצון טוב זה קל מאוד. בזמנו כבר הגיעו להבנות ולהסכמות. היה בזמנו חבר הכנסת איציק כהן משס. אני לא יודע מה עלה בגורל ההסכמים שהוא עשה. היה הסכם עם חברת החשמל, שבשבת יפיקו חשמל ללא חילולי שבת. איך, מה אמרו, אני לא חקרתי. אבל בפועל היום, החשמל מופק על ידי יהודים. אין מה לעשות. זו המציאות. השאלה היא מותר לנו ליהנות מהחשמל. עזוב תקלה, לא הייתה תקלה. האם מותר לנו ליהנות מהחשמל? כן. למה? היום זה הרבה יותר פשוט להסביר למה לעומת הדור הקודם. לפני 50 שנה, לפני 30 שנה, רוב הבעיות הרפואיות היו מטופלות בבתי חולים. היום אין הקומץ משביע. נותנים להרבה טיפולים להתבצע בבית. אנשים מחוברים לכל מיני מכונות, מפעילים כל מיני מכונות. אני יודע על מקרה שהייתה הפסקת חשמל ארוכה, והבן אדם פשוט מת. אז אין לך פיקוח נפש גדול מזה. לכן, אפילו אם זה אחד, אבל אתה לא יכול להפריד נר לאחד, נר למאה. אתה לא יכול להפריד שיפיקו רק עבורו, וכי הם יודעים מה הכתובת שלו, יודעים מי פיקוח נפש, מי לא פיקוח נפש. לכן, בימינו זה הרבה יותר מובן. עד כאן זה באופן כללי. כעת שהייתה תקלה, יש כל מיני סוגי תקלות. יש תקלות שמתקנות מעצמם. המחשבים פועלים ומתקנים מעצמם. כל תיקון שהמחשב תיקן מעצמו, זה לא חילול שבת. למה הדבר דומה? אני יש לי מחשב, ובמחשב צריך להתקין כל מיני מערכות. מחשב משוכלל. צריך להתקין בתוכו מערכות, זה לוקח 48 שעות. לא דקה ולא שתיים. אני מפעיל את זה ביום שישי בבוקר, ביום ראשון זה יהיה מוכן. המערכות מתעדכנות מעליהן. כל מערכת לוקח להתקין אותה חצי שעה, שעה, שעתיים, וזה אחד עוקב את השני. נתתי פקודות וכל המערכות מופעלות מיום שישי. זה מותר, זה מאליו. חברת החשמל אותו הדבר. היא מרגישה שיש עומס צריכה במקום זה. והקלה בצריכה במקום זה, הם מעבירים את מרכז הכוח ממקום כזה למקום כזה, מגנרטור כזה לגנרטור כזה, ואז יותר קל להם. זה המחשבים עושים. זה מותר. אם יש נפילת מתח, כיבוי חשמל,
ניתוק חשמל, והוא חוזר כעבור זמן קצר, זה מחשבים. עברו שעה וחצי, שעתיים, ולא חזר החשמל. וכעבור שעה וחצי, שעתיים, אתה גם רואה אותם. באים הטכנאים, העובדים של חברת החשמל, בסולמות של יעקב ושל עשיו, ועולים ויורדים בו, והם מתקנים את מה שצריך לתקן. במצב כזה, אם אתה יכול להימנע לא ליהנות מהחשמל, במה שאפשר, תבוא עליך ברכה. מי שסומך על אוכל, למשל, שעל הפלטה, שכבר היה מבושל כל צורכו, רק על החום שבו, מותר. כיוון שבדרך כלל, התיקון זה לא לאדם פרטי, זה לאזור שלם, ובאזור מסתמה יש גם כאלה שנצרכים לזה משום פיקוח נפש, אגב, יהיה מותר. זה לא דומה לגוי שמבשל עבור חולה שאין בו סכנה, שאסור לאכול ממה שהוא הכין ביום שבת. כי בבישול יש עניין שירבה בשבילו. בחשמל אין עניין שירבה בשבילו. נר לאחד, נר למאה, וכיוון שהזרם ממשיך לכולם, מותר יהיה לו ליהנות. כן. הגוי הולך עם יד ימין מלאה, ביד שמאל הוא לוקח את הדברים ששייכים לי. זה נקרא מרבה בשיעורים. זה לא משנה. יכול גם להיות שבאותה מזוודה יש לו 20 מעטפות, ואני הוספתי לו עוד 2 מעטפות. אם הוא הולך באופן מיוחד עבור היהודי, אין שום מקום להתיר. קצת אפילו אסור. למשל, הדוגמה שנתתי, אדם גר ביפו, נותן לו לגוי ביום שישי חבילה שיעביר לחיפה ביום שבת. הוא נוסע בין כה וכה. הנסיעה אין שאלה. אבל בחיפה הוא צריך לעבור את הכביש כדי להעביר את החפץ או את האיגרת. יש מחלוקת הפוסקים במקום שבו יש עירוב. האם גם אז לאסור או מותר? כשאין עירוב, אסור. סוף סוף הוא מעביר, זה נקרא ספק דאורייתא, אמירה לגוי אסורה. אבל כשיש עירוב, אז זה כבר הוריד את זה לדרבנן. אפילו שהוא לוקח במיוחד עבור היהודי, כיוון שכל ההליכה בעיקרה הייתה לצורך עצמו, מותר. אני חוזר שוב, גם בחוץ לארץ יש מקומות שבהם יש עירוב. מותר לי לתת לגוי ביום שישי איזה משלוח, שבין כה וכה הוא נוסע. הוא נמצא במנצ'סטר, שולח ללונדון. הוא בין כה וכה נוסע. והוא יודע שהגוי בגולדנגרין יש עירוב. אז הוא יודע שהוא נוסע לגולדנגרין, אז הוא רוצה ששם יהיה המכתב הזה. הוא שם את המכתב ביום שבת, מותר. כיוון שההוצאה שנעשית עבור היהודי היא במקום שבו יש עירוב. אותו הדבר בניו יורק, בפלטבוש, יש לך עירוב שם. הגוי בין כה וכה נוסע לפלטבוש, בין כה וכה מגיע לאותו מקום. מה נשאר לו? לעבור ממקום למקום. ויש עירוב, אז זה כבר הופך להיות דרבנן. פה יהיה מקום להקל.